לוינסון, מה אתה אומר? אתה באי הזה? של העיתונות האמיתית? כן. ואני אגיד לך, אני חושב שהמבחן הוא מאוד פשוט. האם תפרסם משהו שלילי על אדם שלכאורה מזוהה עם המחנה שלך? אני, אתה יודע, אני לא באתי לדבר פה על עצמי, אבל אני יכול להביא לך פה... חלילה, אתה לא נוהג לעשות את הדברים האלה. בדיוק. רקורד מאוד מאוד ארוך. אצלך, זה לא רק שאתה לא תדבר שלילי על אדם שהוא מהמחנה שלך. אתה גם, אתה תסתור את עמדותיך כדי לשרת את נתניהו. עכשיו, אני אתן לך דוגמה קונקרטית מהתקופה האחרונה. אתם בימין, אתם אצלך בתוכנית, אתם כל הזמן נגד משפחות החטופים, ואומרים, מה אנחנו? אתם, כן, אתם נגד משפחות החטופים, כי אתם שנייה... מה זה נגד משפחות החטופים? לא סיימתי את הטיעון. יש כל מיני משפחות חטופים. אדוני, לא סיימתי אבל את הטיעון, סבלנות. תראו, לא התחלנו, הוא לא התחיל דקה, הוא כבר אישי, אתה. אבל... תן, סיים את הטיעון. למה אתה מפריע לי להפריע? אני רק שואל אם אפשר לטעון שאתה בעד משפחות הנרצחים הבאות. הכל בסדר. אתם אומרים, הלחץ הצבאי הוא זה שהביא את הכרעת חמאס ואת החטופים. עכשיו אני הסתכלתי לקראת הפאנל. מתי נתניהו התחיל לדבר על לסיים את המלאכה ברפיח? הכי רחוק שמצאתי זה 14 בפברואר, אני בטוח שאם אני אשקיע בזה יותר, אני אמצא יותר, אבל לא חשוב, מ-14 בפברואר. אם אני הייתי בתוכנית שלך, ואני לא צפיתי כבר הרבה זמן, אני הייתי מצפה ממך כל ערב להגיד, אדוני, אתה הבטחת שתכף מסיימים את המערכה ברפיח. זה הדבר היחיד שהיית מדבר עליו. אתה באמת לא רואה את התוכנית. זה הדבר היחיד. אני רואה מהקליפים שאתם מעלים ברשת, כל הזמן מדברים עליי, ועל השמאל, ועל אנשים אחרים. אתה היית הראשון שצריך לאזוק את עצמך לבלפור, ולהגיד לו, אדוני ראש הממשלה, אתה הבטחת לנו. שב-14 לפברואר. אבל חיים, זה קורה בתוכנית. מלך על רפיח. אתה הבטחת. אתה מחרטט אותנו? אתה משקר? אתה גונב דעת? אתה היית צריך לזוק את עצמך לבלפור, לא אנשים אחרים. כי אם הלחץ הצבאי הוא זה ששחרר, אתה היית צריך... בפטריוטים אנחנו מדברים על רפיח כל הזמן, מבקרים את הסיוע ההומניטרי, לפחות חלק מאיתנו כל הזמן. וההתאפסות לזה, לדעתי, מה שקרה פה בעניינים של תקשורת נוריסת מול עוינת, בשלב, בהקשר הזה, שבמשך כל השנים סיפרו לנו שהתקשורת היא אובייקטיבית. כביכול יש פה עיתונאים אובייקטיביים, אנשי תקשורת שהם מעבירים לכם את הדברים כמו שהם, אין להם דעות פוליטיות, הם לא שייכים לשום מחנה, הם לא מקושרים לשום פוליטיקאי, לא פגשו אף אחד מהם בשום בשר על האש. ואז מה קרה? פתאום קמה עוד תקשורת, אני חושבת, אני לא מסכימה עם ינון, לדעתי הוא כן עיתונאי. ואני חושבת שמה שקרה, שברגע שקמה תקשורת אחרת, שמביאה משהו אחר, התקשורת הכביכול אובייקטיבית, שהיא בעצם שמאל, לא מקבלת את זה. היא פשוט לא מקבלת את זה. ולכן את הפטריוטים לא יבחנו מנקודת מבט כזאת, אלא יבחנו אותה מנקודת מבט של כן ביבי ולא ביבי, ואם דיברו על לוינסון או על לוקאץ'. כן, ואני רוצה לחלוק על עוד משהו שאמרת, שזה איזושהי קביעה שקבעתם עם עצמכם בשנים שהייתם פה לבד, שעיתונות זה רק אם אתה מפרסם משהו נגד מישהו שאתה בעדו, נכון? זה עיתונאי. זה עיתונאי. וזה באמת עשיתם מדהים, צריך להגיד, הדוגמה המובהקת היא חקירות נתניהו. זאת אומרת, חקירות נתניהו, כשזה היה נגדו, פרסם... אבל השאלה היא גם הפוכה לוינסון, האם תפרסמו משהו טוב למישהו שאתם שונאים? ואת זה אני יודע שאתם לא עושים. איך אני יודע? כי המשקל שהמשפט תפס לפני המשפט, החקירות, ההקראות, התמלילים, הגיא פלגים, יושב, מקריא לי כל יום, כל הניר חפץ וזה, כל היום היה. מהרגע שהמשפט התחיל, ככל שהלכה וקרסה התיאוריה, ככל שהעדים הלכו ונהיו רעים יותר, אין אירוע. אתם לא שם. זה לא חשוב פתאום. איפה אתם? איפה אתם? זה דברים שהם פשוט מדהימים איך אפשר להעלים את האירוע שהוגדר כמשפט החשוב ביותר בתולדות המדינה. אז לגבי עיתונאים, רק אם הם מפרסמים משהו נגד מישהו שהם אוהבים, זה עובד גם על עוד משוואות, ואותם אתם לא ממלאים, אז ההתנסות של מי עיתונאי ומי לא, למרות שאני לא, לא עובדת עלינו. לא, לא רק זה, אני אגיד לכם עוד משהו. כשקם פתאום ערוץ כמו ערוץ 14, שמייצג יותר את הזרם, נגיד הליכודי, הפריפריאלי, המזרחי, המסורתי, כן? פתאום שהוא מביא דעה והוא אומר, כן, אני, זה מה שאני חושב. הוא עשה חסד עם התקשורת. אתם יודעים למה הוא עשה חסד עם התקשורת? בגלל שכל מיני עיתונאים, כמו שנווה הזכירה מקודם, שכל השנים חשבנו שהם עיתונאים אובייקטיביים, כמו רביב דרוקר, וכמו גיא פלג, וכמו ערד ניר, וכמו אמנון אברמוביץ', וכל הדילן הדיין.
you name it, כל סדרת הפיקוד של התקשורת, פתאום הם התחילו לצאת החוצה, שאנחנו מטריפים אותם, שאנחנו אומרים, שאנחנו חושפים את ערוותם. פתאום הבנו מי הם באמת. מה הם הנדסו לנו את התודעה במשך עשרות שנים? איך הגענו לאוסלו? איך הגענו להתנתקות? איך הגענו במשך עשרות שנים שהתקשורת הזאת עבדה על האנשים בוקר, צהריים וערב, לנתק אותם מהזהות שלהם, מהמסורת שלהם, מהחיבור שלהם לארץ ישראל? זה מה שהם עשו. ברוך השם, כן, בורא פרי ערוץ 14. תודה, כן, בבקשה, טל שלם. קודם כל אני רוצה באמת לברך על זה שיש את ערוץ 14, אני חושבת שזה באמת תרומה מבורכת מאוד לשוק התקשורת בישראל, גם ישראל היום, תרומה מבורכת מאוד לשוק התקשורת בישראל. והם ניסו לסגור באיזושהי דרך, אני רק מוצא. ואת שניהם לא סגרו איזה קטע. אוקיי. ואני רוצה גם להגיד שאני מברכת בדיוק בגלל מה שאתה אומר, בדיוק בגלל שיש עכשיו חופש בכל אחד, ועדיין אני שואלת, יש את ערוץ 14, יש את תוכנית הפטריוטים, אולי אחת הכי לצפות בפריים טיים, נכון? אוקיי, סבבה. אז על מה ההתבחינות? מי שרוצה לצפות בערוץ 14, יכול לצפות בערוץ 14. מי שרוצה לצפות באילנה דיין, יכול לצפות באילנה דיין. אני באמת לא מבינה על מה התלונה. הנה, אני שמעתי פה תלונה, לא? לא, אני אגיד לך משהו, אני גם שמתי לב. עוד פעם, אני לא יצא לי כל כך בחודש האחרון, כי אני עסוק. אבל נגיד באזור דצמבר-ינואר, יצא לי בעיקר פחות לצפות, יותר להזין בנסיעה לפטריוטים, ואני שמתי לב שכאילו אם היה אסור לכם לדבר על אחרים, על הם, לא היה תוכנית, אין תוכנית. כל היום זה רק אייטם, אם יום אחד ראיתי, עשו עליי איזה 12 דקות, אמרתי שהציונות הדתית זה יום חג, זה לא חשוב. שים את זה בצד, 12 דקות. מה, אני כזה חשוב? זה כזה חשוב? כל היום אתם רק... לא מדברים עליך יותר מדי, אתה לא כזה חשוב. לא, 12 דקות הקדשתם לאירוע הזה, אינון. אין מצב בחיים 12 דקות. על כמה מתערבים שהיה 12 דקות? מה שאתה רוצה. ביום של היום חג... 12 דקות עליך לא היה לו לברע. אני עכשיו פותח לך... על איזה אייטם? על איזה אייטם? אחרי שאמרתי שהשביעי באוקטובר היום חג לציונות הדתית, ב-31 לדצמבר... יכול להיות של הנושא. זה המיטב לזיכרוני, היה 12 דקות... אגב, אתה מבין שפעם שהיית אומר את זה, אף אחד לא היה מגיב לך. אגב, לא נעים לי לומר... פעם כשהיית אומר את זה, אף אחד לא היה מגיב לך. אתה קולט איזה תקשורת הייתה פה? תראה איזה נס קרה פה עם ערוץ 14. פעם היית אומר את זה בחלל, הכל היה קורה. היו אנשים היו יושבים בבית, אומרים, בוא נו, הוא עיתונאי, הוא בטלוויזיה, הוא צודק. זה גם שאלה פילוסופית, אם באמת דיברו עליה, אני אגיד לך למה, כי אף אחד לא אמר לי איזה מילה, זה היה אצלנו שנפל בערב, ואז בערב אמרתי, רגע, אינון, אמרתי משהו כזה שערורייתי, ולא יכול להיות שהוא לא עסק בי באופן אובססיבי, לא יכול להיות. אז הלכתי לבדוק באופן ידני, ואז אני ראיתי 12 דקות. עכשיו, אתה רוצה להתערב על כמה כסף שילך לצדקה, שהיה 12 דקות. עליך? כן. רגע, חיים. רוצה או לא רוצה? הייתה תוכנית גרועה באותו יום. עליך? מתערב או לא מתערב? טוב, טוב. ב-31 לדצמבר, שנפתח הטלפון. חיים, בוא, אני הולך איתך. אבל כל היום אתה עוסק באחרים. אני רק הולך לך. מה החנות שלך? שנייה, שנייה. מה אתה? אז הנה, אני רוצה לתת לך משימה, אתגר. החנות, החנות. אני נותן לך אתגר. אתה מוכר. תמצא שבוע, תמצא שבוע שלא כתבו עליי בעיתון הארץ. רגע. תמצא שבוע, כך אחורה, כך שנתיים, שלוש אחורה, תמצא שבוע שלא כתבו עליי בעיתון הארץ. אינון, שנייה, עזוב את זה. רגע, חיים, אתה יודע מה שאני רוצה להגיד לך משהו? אחת המלחמות הכי חשובות שלי בחיים, אני לא עיתונאי. אני, המטרה שלי, להילחם רק באנשים כמוך. בסדר? תבין. זאת אומרת, יכול להיות שאם היה 12 דקות, זה היה מוצדק. כי אני אומר לך, אני צרוף של 35 שנה של לא קיים התקשורת הזאת. אתה יודע מה זה לגדול באפולה, באמת, שמתפוצצים אוטובוסים, אתה פותח עיתון, אתה רואה שהכל סבבה? שיש תקווה לשלום? תקשיב, אני... אתה יודע מה זה שאתה מצביע ליכוד ומבטיחים לך אמר ביטחון ואתה קבל השביעי באוקטובר? הנה, כמובן אתה חוזר לבסיס האם שהוא ביבי, כי חוץ מזה אין לך כלום. תחשוב מה זה שמבטיחים לך שלא תצביע לממשלה בראשות הליכוד ושלא תהיה מאחים המוסלמים. עשיז אותי שתלחם בחמאס ואז אתה קבל את השביעי באוקטובר. דמיין. אתה יודע מה ההבדל? שהיום יש אותך שתגיד על ביבי שהוא לא מביא ביטחון. כשאני גדלתי עם רבין, כולם אמרו שהוא מביא תקווה בתקשורת. הייתי רואה מסכים, לא הייתי מבין בכלל מה הסיפור, מה אני רואה. זה אני אומר, הוא מביא, זה לא הפטריוטים. רק רוצה לסכם את זה. שנייה. אני, כל המטרה שלי בחיים, במובן התקשורתי, זה להילחם בתקשורת. כי התקשורת עיצבה פה מוחות בצורה משוגעת. אתה יודע, תמיד אומרים לי, התקשורת לא משפיעה, יש רוב לימין. אני אומר לעצמי, איזה רוב לימין? היה צריך להיות פה 90 מנדטים לימין במדינת ישראל, במדינה כזאת. זה ההשפעה של התקשורת של 40 שנה, וזה ישתנה כשערוץ 14 יהיה יותר חזק ממשהו היום. שקוייך. נכון מבחינתכם, זה שנתניהו יישאר בשלטון ושהשמאלנים ידפקו.
אין שום חשיבות מבחינתכם לחיי אדם, לחטופים, למה שקורה במציאות. זאת המציאות. זאת המציאות, כי אתם הייתם הראשונים, בתור מי שדגלכם זה הגאווה הלאומית, אתם הייתם הראשונים שאמרו לו, אדוני, נכשלת בדבר הכי בסיסי, להגן על חיינו כאן, עכשיו סיפורים, תירוצים, לא מעניין אותה, לא מעניין. עכשיו עובר זמן, ועובר זמן, והמלחמה נמשכת, והדרום נטוש, והצפון נטוש, וחצי מהחטופים עדיין בעזה, ואת את, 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 את 1,500 ההרוגים אי אפשר להחזיר אחורה, וקיצה של המלחמה לא נראה. מה מנצחים חוץ מזה שזה סיסמת תעמולה? אוקיי, אתם רואים, זה תקשורת השמאל. זה תקשורת השמאל. שגם בזמן מלחמה, כן, בזמן שנתניהו מוביל את המלחמה, המלחמה נגמרה, אין מלחמה כבר. הם התקעו לו סכין בגב. זה לא מעניין אותה מלחמה. הרי תשימו לב, אנחנו יש לנו בטן מלאה והרבה דברים להגיד על הרמטכ"ל ועל ראש אמ"ן ועל אלוף הפיקוד ועל כולם. אנחנו שותקים, לא מוציאים מילה. אתם שותקים? להם, שותקים. תאמיני לי, יחסית למה שיש לנו להגיד ואנחנו יודעים, אנחנו שותקים. סליחה שאני אומר לוינסון, הם לא סופרים את לוינסון, האנשים האלה. הם לא עד לפני רגע לוינסון והחברים שלו אמרו שאנשים האלה בכלל לא עושים בצבא, לא עושים צבא. הצבא שלהם, הם אמרו, אין להם מתנחלים בצבא, אין להם ימנים בצבא. לוינסון, אתה, גם אתה, אתה בדיוק במה שאתה אומר על ינון, זה, אתה מעיד על מה שיש בך. אתה רוצה להנציח את ההפסד כי נתניהו, זה מה שחשוב לך. אתה חס, הדבר שהכי מפחיד אותך בעולם זה ניצחון. הדבר שהכי מפחיד אותך בעולם, שחס וחלילה נתניהו יצליח להשמיד את חמאס, זה לא מעניין אותך בכלל המטרה. אתה רק רוצה בסוף שיהיה לך את הטיעון הזה. ואני יודע עוד דבר, אני יודע שנתניהו לא טיפל בזמן בחמאס, ואני אמרתי זה כל הזמן. אני יודע מה לוינסון היה עושה לו, מה לוינסון היה עושה לו אם הוא היה יוצא לאיזושהי מלחמה חודשיים לפני השבעה באוקטובר. אתה והחברים שלך והעיתון שלך הייתם יושבים ומדברים על מלחמה מטעמים פוליטיים, ובגלל המשפט, ובגלל שרה, ובגלל יאיר. אתם לא רוצים ניצחון, אתם רוצים רק שנתניהו יפסיד. לא מעניין אתכם שום דבר חוץ מזה, תמות המדינה. יותם, הטיעון שאתה אומר לחיילים שהם מפסידים, אז לכן אני עונה אותם ונגיד להם שהם מנצחים. תראה, בשישי באוקטובר 73 חטפנו מכה מאוד קשה. יצאו מהבתים עשרות אלפי חיילים, שרבים מהם לא חזרו הביתה, כדי לנסות לתקן וקצת לסתום את החור בספינה של מכת הפתיחה של המצרים והסורים. וגם במקרה הזה, אין ניצחון. אין. אחרי 1,500 הרוגים, אחרי חבל ארץ שחרב, אין ניצחון. יש אולי להזן. שנייה, אבל אתה עומד עם שעון. נווה, שנייה. אתה מחליט מתי המלחמה נגמרת? שנייה. העם ישראל ניצח גם אחרי השואה, אמר לוינסון. ובשואה מתו 6 מיליון, והקמנו מדינה, והקמנו פונס. עם כל התבוסתנות שלך, באמת, אני מרחם עליך. זה המצב. עכשיו, אני הלקח שלי מהמלחמה הזאת. זה שאין דבר יותר מסוכן מלהגיד, אני עכשיו מגבה את הזה ומגבה את ההוא. הרבה יותר נעים. אני מדבר לפני 7 באוקטובר, להגיד הצבא מדהים, ואמן מדהים, וכולנו שגינו בזה. צבא לא מדהים, אמן לא מדהים, השבק לא מדהים, יש דברים מדהימים, יש חיילים טובים. הכוחי ועוצם ידי הזה הביא אותנו, בסוף, לחטוף מכה מאוד קשה. ואם אתה חושב, ינון, לשיטתך, שעם ראש אמן, מסיבות כאלה ואחרות, אי אפשר לצאת למלחמה, תגיד את זה. טוב, תראי, הכי גרוע זה של ללכת עם ראש אמן שלא ראוי להיות במלחמה, שלא יכול להוביל מלחמה. זה הכי גרוע. פשוט, אין לך מושג מה זו מלחמה. כן? אין לך מושג מה זה להיות חייל בקרב, אין לך מושג מה זה להיות במקום שעם סכנת חיים. ולכן תסלח לי, אתה פשוט מדבר שטויות, ואתה לא מבין מה זה גיבוי ורוח לחימה של חייל, של צבא, של עם, בזמן מלחמה. אין לך מושג מה זה, עזוב את זה שלא היית קרבי. עזוב את זה, לא, מילא זה, זה שטויות. יש הרבה מאוד אנשים שלא היו בקרבי, כן? יש נשים שלא היו בצבא. הן מבינות מה זה רוח, איך מנצחים בעזרת רוח. שעם צריך לנצח, אנחנו נמצאים פה שמפלצות מסביבנו, שאין מה לתאר מה הם עשו לנו בשבעה באוקטובר. אני אמרתי, אני כל השנים אומר את זה, שזה מה שהם רוצים לעשות. אמרתי את זה בכנסת כשהייתי חבר כנסת, שזה מה שאנחנו, כמו שנומי שמר אמרה, אנחנו נתגעגע לסטריליות, שאם הערבים יכבשו אותנו, אנחנו נתגעגע לסטריליות הגרמנית. וזה מה שקרה. זאת המציאות של מה שקורה סביבנו. ואתם משרתים את האויב בזמן מלחמה. אתם, תסלח לי, אני אגיד דבר חמור. אתם מתנהגים כמו ערב רב. אמיתי, כי אנחנו בתקופה תנכית. זו תקופה תנכית. ומה שאתם עושים, אני אומר, אתם מוצאים את עצמכם מכלל ישראל, ויותר גרוע, אתם פוגעים ברוחו של עם ישראל בזמן מלחמה. זה לא יסלח, זה לא יסלח. אני חייבת להגיד לך משהו, וגם לך. רגע, לפני זאת, הלוואי, והיית כועס. חיים, תחכה שאני אסיים. אתם מדברים כאילו, באמת, אני יושבת פה ומקשיבה לכם, ואתם מדברים כאילו אנשים הם אויבי האומה. והצורה שאתם מדברים, אני לא מדברת ככה על אף אחד. לא מדברת ככה עליכם בטח לא, לא על אנשים שהם לא מהצדתי, לא מדברת ככה על אנשים. אתם כבר כמה חודשים יושבים פה ומדברים על אנשים שהם אויבי האומה. עכשיו אני מכבדת את זה
שיש לכם ראיית עולם אחרת. אני לא חושבת שאתם נגד מדינת ישראל. יש לכם ראיית עולם אחרת. אתם יושבים פה, וכבר, לא יודעת, 20 דקות, אני שומעת אתכם אומרים שמי שלא בראיית עולם שלכם לא הוא אמרתי. נגד מדינת לא ישראל, נכון. הוא נגד חיילי לא צה"ל. נכון. וזה לא זה נכון. זה לא מה שאמרתי. רגע. לא נכון. רגע, רגע. אנשים כמו לוינסון, רגע, שמדבר אינון. שאנחנו מפסידים ומדכא את רוח החיילים בזמן המלחמה, עליהם אני מדבר. שנייה, אבל צה"ל, רגע, לוינסון, לוינסון פתח ואמר שאנחנו שונאים את החטופים. אז זו לא אמירה שאני עומדת מאחוריה. פתחי אמר שהסיבה שהוא בתקשורת... את תקראי לי פתחי, אני אקרא לך טל שניידר. סליחה. זה בגלל התוכנית אחרת, סליחה. זימרי המאמם... זה שזה הבדל קל. כן, כן. זימרי המאמם אמר שהוא בתקשורת בגלל התקשורת. כן, חד משמעי. אז אני בתקשורת בגלל הציבור. אני בתקשורת כי התפקיד שלי הוא להביא כמה שיותר מידע לציבור, כי קיבלתי את הכלים ויש לי את היכולת לעשות את זה. לא בשביל להיות נגד מישהו ולא בשביל לסנוע, בעיקר לא בשביל לסנוע, אלא בשביל להביא מידע. וכשאתם יושבים, ובאמת אני אומרת... גם אני בשביל הציבור, אתם הנדסתם לציבור את הראש במשך שנים. סבבה. ואני בא לפה לפרק את המכונה. אז אני לא מתייחסת לאיזושהי קבוצת ייחוס דמיונית אויבת בתוך הראש שלי, אני מתייחסת לציבור, והתפקיד שלי הוא לחשוף את הציבור. שמה, מי שרוצה להאמין למידע הזה יכול, מי שלא, לא, אני משתדלת שהוא יהיה מאומת ואמין ככל האפשר, אני משתדלת להיות מיימנה והגונה ככל האפשר, ונראה לי שזה עובד. אני ברשותך, אני אתייחס רגע לנאום, לנאום הערב רב שלך. אני אומר, אלוואי... תרים אתה בלחשש, תתחזק. אני אתייחס ברשותך רגע לנאום הערב רב שלך. כן. אתה יודע, אלוואי והייתם כועסים על החמאס כמו שאתם כועסים עליי, זה יכול לקדם אותנו קצת. תראה באיזה קלות... אתה נהיה כמו הדאשיסטים במובן הזה שתמיד ברור. אני רק אני האמת, רק אני הפרשנות הנכונה. בניגוד אליך. אתם מבפנים, אתם הסכנה, אתם האויב, אתה לא יהודי, אתה משתף פעולה. אתה משתף פעולה עם האויב. אני לא חושב שאתה משתף פעולה עם האויב. אני חושב שמסיבות אישיות, מכרת את עצמך לביביזם, מצאת שם איזה הערה אישית, זה משרת את הנטיות שלך למגלומניה. הכל בסדר. כן. אני גם, אתה יודע, יש דברים שזימרי, אני מכבד אותו, אני עולה אצלו הרבה ברדיו, מתווכחים, מתדיינים. תראה באיזה קלות אתה מתחיל עם הערב רב, עם הלא יהודי, אתם משתפים פעולה עם האויב. תחשוב פעם עם עצמך בלילה, שירד לך ההיי מהלייקים ומההודעות שאתה מקבל ומהרייטינג. שאל את עצמך מה קרה לך. חיים, תראה, זה מדהים אותי כל פעם מחדש כמה התשובה שלך בסופו של דבר היא לא לגופו של עניין. כן, הרי אני אמרתי שאתה משתף פעולה עם התודעה. הרי מה קורה בערוצים הערבים, האיראנים, חיזבאללה, חמאס? הם מצטטים אותך. הם מצטטים אתכם. גם אותך. הם מראים, לא. אני לא מסתכל על עצמי בעיניים של האיראנים. אתה יודע מתי הם מצטטים אותי? כשאני אומר שנשרוף את עזה, אז הם מעלים את זה. אני אומר לעצמי דבר מאוד פשוט. כשאתה אומר, כשאתה מחריב את האחדות במדינת ישראל, הם מראים את זה כי הם מתחזקים מזה. אתה מחזק את האויב. עכשיו, אם התשובה שלך היא לנסות להסביר, אני גם יכול להגיד, אתה באת מבית חרדי, והיית מתוסכל, ואז הלכת, ועכשיו אתה מתחנף, ועכשיו אתה... אני יכול לעשות לך ניתוח פסיכולוגיסטי גם כן, באותה מידה. זו לא תשובה. זו לא תשובה. תגיד למה אתה מתנהג. למה אתה מחליש את רוח העם בזמן מלחמה? למה אתה פוגע בצהל בזמן מלחמה? זה מה שתענה. אל תגיד לי למה ינון מגל רודף לייקים או לא רודף לייקים. אתה פוגע בצהל בזמן מלחמה. אני אגיד לך למה. אין דבר יותר גרוע בעיניי מאשר להתבשם במצב שהוא לא המציאות. זה בעיניי תפיסת עולמי התחדדה בשביעי באוקטובר. היה לנו מחדל נוראי בשביעי באוקטובר, נוראי. ושאני חוזר אחורה ורואה את כל ההתבשמות שאנחנו פירקנו את החמאס והקנו אותם ונתנו להם מכה קשה. ודאי שפירקנו את החמאס. שנייה, ואני רואה את המודיעין, והמודיעין מתרברב, ואנחנו, ואתה יודע, אני, בהרבה שיחות רקע עם אנשי שבק וזה, אתה יודע, תמיד נותנים לך את התחושה שבן אדם עושה אפצ'י בעזה, הם יודעים. אני אומר לעצמי, צריך להסתכל על המציאות כפי שהיא, נשמה, על הטוב ולרע. אנחנו, ולא לספר לעצמנו סיפורים לא נכונים. לפני השבעה באוקטובר, המקום עם הכי הרבה ביקורת על צה"ל ועל אמן, ועל חליבה, הייתה בפטריוטים. ואז מה אמרו עלינו? מה אמרו עלינו? ועל הרצי הלוי אמרו עלינו שאנחנו מכונת רעל, כשאנחנו אמרנו שחליבה מתעסק באקלים, בלהט"בים, בנשים, שהראש שלו לא נמצא במקום הנכון, שליבו של הצבא לא נמצא במקום הנכון. אנחנו היינו אלה שאמרנו את זה. עכשיו, על עכשיו, עכשיו, אם אתה חושב את זה עכשיו, מלחמה, תגיד. אבל לא, אבל עכשיו המלחמה כבר נגמרה, אין לא לך מושג, זה מה שאני המלחמה, אומר, זה אתה, מה שאני אומר, לא מבין, לבך אינו באמת, במקום הנכון. באמת, אני שואל הנכון. אותך שאלה. אם לשיטתך, הרמטכ"ל מוביל את המלחמה לא טוב, נניח. לא אמרתי את זה, אני חושב שהוא מוביל את המלחמה טוב. שאלה תיאורטית, תיאורטית. אז צריך להגיד את זה. נכון. זה עניין של חיים ומוות. אסור להגיד לא מדברים נגד הרמטכ"ל. אני חושב שהרמטכ"ל מוביל את המלחמה טוב. אם אתה מאמין בזה, מצוין. ואני חושב שאנחנו מנצחים, ואני חושב שאנחנו מפרקים את חמאס, כי אני מדבר עם החיילים, ואני מדבר עם הקצינים, וזה המצב שקורה באמת בשטח. ואתה, בגלל שאתה שונא את ביבי, אתה אומר שאנחנו מפסידים, שזה גם לא באמת המצב בשטח. זה ההבדל.